ישן בתלבושת לבנה תוקפת שמאלה. אנחנו בדקה השמינית, הגדור הזה מגיע לשימון דנן, יש שם מספיק שחקני הגנה, מתגבר על הראשון, מתגבר על השני, גם על השוער, והכדור נכנס פנימה. 1-0 לבית שאן, שימון דנן. דנן מצליח להתגבר קודם על קוזושווילי, אחר כך על מרטון וגם על שייס שיוצא בעיתוי לא מספיק טוב, והכדור נכנס פנימה. יתרון 1-0 לבית שאן, ומן העבר השני התגובה של הפועל פתח תקווה. יש שם הכשלה, ביתה חופשית, זהו מנור חסן שמקפיץ יפה מאוד, וגבור מרטון מוצא את הרשת. 1-1 בדקה ה-15. תרגיל יפה מאוד, מנור חסן רואה את הריצה של גבור מרטון, יציאה לא טובה של מאיר כהן, וגבור מרטון משווה ל-1-1. פתח תקווה ממשיכה לתקוף, וכאן החמצה גדולה מאוד של מנור חסן, הכדור שלו בקורה. בית שאן מנסה מן העבר השני, יש כאן שריקה לבעיטה חופשית. אנחנו בדקה ה-36, זהו דנן שמסובב את הכדור לתוך הרחבה, ואיגור הקמאז'יץ הקרואטי מעלה שוב את בית שאן ליתרון 2-1. קצת תמוע, שימו לב, קו ההגנה של הפועל פתח תקווה, אף אחד לא מפריע שם להקמאז'יץ לעלות את בית שאן ליתרון. הנה התגובה מן העבר השני, הכשלה של ג'מיל חדר בתוך הרחבה, הכשלה על יניב אופרי, השופט אטיאס שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים, וזהו מוטי קקון שמצליח להשוות בפעם השנייה במשחק הזה. 2-2, דקה אחת לפני סיום המחצית הראשונה, קקון יורה נכון לפינה ומשווה. שער הניצחון של הפועל פתח תקווה במחצית השנייה, הכדור מגיע עכשיו למנור חסן, יופי של שער. פתח תקווה מצליחה להפוך את הקערה בפעם השנייה, והפעם זהו שער ניצחון. שימו לב אבל כאן לעבירה של יניב אופרי התוקף, שמוריד שם את אחד משחקני בית שאן, לא הייתה שריקה, ומנור חסן מנצח את המשחק, 3-2 לפתח תקווה.